אני עכשיו שומעת נהדר. התלבטתי רוצה שנשמע יחד? בואי נשמע תודה, יחד. קרפודה. אני יכולה גם לעשות מצלמה בדיוק. אני אתן לך עוד רגע. טוב? גם אני אותה קצת. גמדים, אני אתן לך גמדים עותק. בואי ניתן לך גמדים. הבאתי את הגמד הגדול. רגע, מתי את רוצה לשחק כדורגל? תינוגה! תינוגה! נוגה, תסתכלי אליי. נוגה. איפה טל? טל? תינוקת! הנה אני. הנה את? הנה שיקה. איפה ריקי? הסוללה טעונה? איפה? שם. השאלה שהייתה שם. של הוידאו. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ריקי, בוא אליי. בוא אליי. תני לי. טל קומאי. ריקי, רוצה לרדת? רוצה לרדת? תני לי. בואי תסתכלי איתי. אני לבד רוצה. תסתכלי אבל. אוי תראי, אני נותנת עכשיו. אולי ותינוקה. חוויה, יש אצלי עוד סוללה. את צריכה לכוון לך את העילית קודם. אני יודעת, בואי תסתכלי. בואי. בסדר, אבל אני לא רוצה שנעד. תגידי לי אם את רואה את נוגה ו... לא כל כך למעלה. רואה אותה? בטלפון. אולי פשוט נדבר את זה וזהו. Simply Georgie Best, the best. Simply the best. Georgie best. היי זוזי. נוגה. נוגה בואי רגע. הוא היה אירי או צפון-אירי? הוא היה נבחרת צפון-אירלנד? יופי. הגרועה? הוא ירד מהטלפון, אז הוא בא וסגר את הדלת. נוגה! עכשיו יש אחד בווסטהאם, ג'ו קול קוראים לו. אומרים שהוא יותר טוב מג'ו נוגה! יותר טוב מבובי מור. נוגה, סתכלי לפה רגע. לא, בואי! לשים לך אוזניות שתשמעי מתוקה. כן, אוי אוי. הנה ככה עושים. קטנטונת. זה האוזניות באמת. ואז שומעים. עם הידיים עושים ככה. סבתא עושה בכלים. את רוצה ללכת, לבוא איתי לסוסים? אין שם. את רוצה לבוא איתי? בואי. זה שמנהל פה אבל קודם לשאול את החבר'ה. איזה תפסנית מצוינת. שיר. וואו. תגידי לי, את משחקת מקצועית או שזה סתם בכישרון? כישרון טבעי. אבל היא בטח תלך למכבי. כל הקורדינציה במשפחה הלכה עליה. הלכה עם סבתא שלה לסוסים.
טל קמאי, יש לך מסר לאומה? תגידי לי. טל קמאי, יש לך מסר לאומה? כנראה שלא. איפה שמנו? שם, נכון? ילדה, איך קוראים לך? טל. טל מה? טל קמאי. בת כמה טל קמאי? מה שייך וחצי? שייך וחצי? כן. את חמודה? את חמודה? טל! טל, את חמודה? משחקת בהפועל תל אביב, נכון? לא. מלאה נזלת, אין דבר. נזלת זה כיף. נכון, טלטולה? כן, אבל אני לא אוהבת לאכול. מה יש לך בכוס? אוי, תיזהרי. נשפך עליי מיץ תפוזים, הצילו. לא מיץ תחזקי תפוזים. בשתי ידיים קרפדה. לא מיץ מיץ תפוזים. תפוחים? כן. אוקיי. תיזהרי על הקפה החם שלי. רגע. דוברת, בבקשה מותק. אני יודעת כבר לגדולה, אני יכולה כבר להסתדר כבר. רק מה? את גדולה בכלל, לא רק בגלל זה. נכון? היא נורא גדולה. היא קטנה. היא קטנה, טל? לא. ואת? גדולה. את גדולה? וטל עוד יותר גדולה, נכון? טל גדולה. כן. ונוגה גדולה. נוגה גדולה וטל גדולה. וגם נוגה. נכון, את גדולה. מתוקה. בת כמה את קרפדה? אז תראי, זבוב. אוי, תראי זבוב. פשטשה. מה הוא? שמואלה. מצחיקה. נכון. למה היא מצחיקה? בואי תספרי לי למה היא מצחיקה. בואי תשבי פה ותספרי לי מה יש בתמונה ולמה היא מצחיקה. רגע. טל עסוקה עכשיו. הנה, טל באה להראות לנו תמונה. בגלל שהאישה ערומה. נכון, מה, איפה היא ערומה? במשרד פתאום? כן. זה במשרד? תראי גם לי. במשרד. ובמה האיש עסוק? לתכנן את הגוף. תעזבי אותה. איזה גוף הוא מתכנן? בואי תראי לי. זה. את הגוף שלה הוא מתכנן? כן. תראי לי רגע. תראי למצלמה שנדע על מה מדובר. נכון, זה גוף מצחיק? אני כבר לא קיימת. יש לה גוף מצחיק? כן. יש לה גוף מצחיק. היא הורידה את השמלה. היא הורידה את השמלה, נכון. והוא מתכנן את הגוף שלה. הוא מתכנן את הגוף שלה במחשב? איך יכולים שזה הגוף שלה? איך את יודעת שהוא מתכנן את הגוף שלה? איך? מחשפונת. זה מה שהחליטה. מחשפונת. טל, תשמרי לי את התמונה המצחיקה הזו, אני צריכה אותה. את לא יכולה לשמור לי אותה? תגידי לאמא שתשמור לי. אני חושבת שאני אמסגר אותה בבית. זה מכשפה, תעשי לה את הפרצוף. תעשי לה את הפרצוף של המכשפה. את לא תהיי חמודה. לא תהיי חמודה. יש לנו נכדה. איזה קרפיון! איזה קרפיון!
לא ידענו שזה... את יכולה לעשות ככה או קרפדה? תינוגה, בת כמה את? תינוגה. בת מכשפה רק שעה. יודעת? כמה היא? בת כמה מי? היא יודעת, היא יודעת. מסטיק? בואי. תינוגה, בת כמה את? רק לפח אחר כך כשאת גומרת, בסדר? רק לפח, תזכרי. היה שואלת אותך שאלה. תינוגה, בת כמה את? אני אביא לך. את בת 6? את בת 6? את בטוחה? לא בת 2.5? גם זה. הוא היה בת 2 ו6 חודשים, משהו בסגנון? מכשפונת. תעשי עליי מכשפה. אז את יודעת שמחולון אלה שבאים. עכשיו תחייכי, עכשיו תתני לחיוך של תינוגה. כל הכבוד! נוגה, תסתכלי עליי כמו מכשפה. את עומדת סוגרת. כן? אבל יחד עם זה תל אביב מציעה המון. יביא מסטיק. תינוגה, תסתכלי עליי רגע. תסתכלי עליי קרפדה. תשאירי לנו את אוף גזל. שירי אוף גזל. תשאירי פלפילון. מה היא שרה? איזה שירים את יודעת? נוגה. את יודעת שיר אחר או שאת סתם קופצת? אוף גזל תשאירי לנו. סתם קופצת. את סתם קופצת? את לא יודעת שום שיר אחר? אוף גזל! תשאירי לנו אוף גזל. אז זה פלפילון? אני שמעתי שזה פלפילון. גזל, חתוך את השמה עם אוף לאן שבא לך די תשכח יש נשר בשמה אוף לאן שבא לך די תשכח יש שיט בשמיים אוף לאן שבא לך זה נשבע שם איפשהו. שבא כל הכבוד! כל הכבוד! מחיאות כפיים! כל הכבוד את יודעת, אנחנו שאלנו באוטובוס בדרך חזרה מהטיול של אור. איזה מותק נגמרה ההופעה, אני שמה את הנעליים והולכת הביתה. תלכו לפספוסים, תמיד הילדים הקטנים מנצחים והכל. תפסתי ילדה, עוד פעם. סטלטה, תשאירי לנו אוף גזל. לא. כן. אז תשאיר לנו שיר אחר. חשבתי שנגמרה הבטריה. טל תשאיר לנו סולו, טל תשאיר לנו סולו, טל תשאיר לנו סולו. כולנו פה אחד. תשאירי לנו. נשאל אוף גזל. מכירה עוד שירים נוגה? חבילה בחגובה, מדפיסה. איך? איזה שיר זה? תשאירי לנו פלפילון. איפה הוא? לא, ברצינות. חתוך.